כן, בוקר טוב אלכסנדרה, כמו שאמרת ממעבר כרם שלום, ואנחנו נמצאים בתוך המעבר, באופן חריג, רשות המעברים והמתפ"ש פותחים את המעבר לתקשורת הישראלית, ואם בראל הצלם שלנו קצת יפתח פה את המצלמה, אתם יכולים לראות את הסחורות שהגיעו לכאן הבוקר. העובדים פה אומרים לנו כן, איתי שיקמן מכתב. נכנסו, החל. כן, נקטעת לשנייה, תמשיך בבקשה. את שומעת אותי, אלכס? כן, עכשיו שומעים מצוין, איתי. יופי, אז ל-200 משאיות, החל בשעה 7 בבוקר. כמובן זה אחרי שהמעבר פה היה סגור למשך תקופה של כמה ימים בעקבות ההסלמה בדרום. עכשיו שר הביטחון אביגדור ליברמן הנחה לפתוח את המעבר, וכאמור רשות המעברים והמתפ"ש נותנים לנו להיכנס כאן לבפנים ולראות את הסחורות. כן, איתי שיקמן, כאמור אתה נמצא בכרם שלום, באופן חריג כמו שאמרת זה נפתח לתקשורת הישראלית. איזה סחורות עוברות במעבר הבוקר הזה, אתה יודע להגיד לנו? כן, אנחנו רואים פה סחורות שונות, אנחנו רואים אפילו אסלות שעוברות ונכנסות. כמו שבראל מראה לכם, יש פה המון המון ארגזים. אני יכול לומר לך שאני בנסיעה לכאן ראיתי עשרות משאיות על הכביש עם סחורות שונות. אני לא יכול להגיד בדיוק מה אני רואה פה בתוך הארגזים, אבל נראה כאילו יש פה גם מזרנים וגם כאמור קרמיקות שונות. נאמר עוד דבר אחד, הנהגים הישראלים שמביאים לכאן את הסחורות אמרו לנו פה מוקדם יותר לוויינט שהם לא כל כך ססים להעביר לפה את הסחורות, אבל זו העבודה שלהם, ואם הם לא יעשו את זה הם יפוטרו. אבל הם רוצים שכמובן גופות החללים הישראלים והאזרחים הישראלים שמוחזקים בשבי חמאס יחזרו, עד אז הם עושים את העבודה שלהם, אבל לא בשמחה רבה. כן, אבל הם לא חלק ממעגל מקבלי ההחלטות, לצערם לשמחתם. כתבנו איתי שיקמן, תודה רבה לך על הדיווח הזה ממעבר כרם שלום.